רבי שמעון בר יוחאי מילה את האנשים שלו לגן עדן, אבל רבנו הוריד את הגן עדן לאנשים שלו. פה אנחנו רוצים פה להיות עם הקדוש ברוך הוא, לא רק בגן עדן. מי שיקרא תורה אחת של רבי נחמן באמת, הוא יגיד לא יודע למה צריך תורה. כל תורה זה כל החיים אדם ילך. אדם שלא מאמין בהתבודדות שלו, שלא מאמין בעבודת השם שלו, שלא מאמין שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו אהבת אמת, אדם הזה יחפש לו הרבה משענות להישען עליהם. השם מרחם. מה זה רבנו? רבנו זה הספרים הקדושים, זה העצות האלה. מה יהיה בסוף שאתה תצא מהעולם הזה? החיים עוברים מהר, מהר אחי, 70 שנה כמו 7 דקות. קיבלת? יאללה קום, תהיה עצמאי בשטח, תתחיל להכיר את הבורא עולם. למה בורא עולם, אם הוא היה רוצה לברות אותך כמו הצדיק ההוא, הוא לא היה בורא אותך, הוא רוצה לך לשמוע צדיק. אם בורא עולם מביא אותך לעולם הזה, סימן שיש לך משהו לגלות פה שהוא לא יכול לגלות, עם כל כבודו. איפה אתה יכול? איפה אתה רוצה להגיע? אם אין את הרבים, את הדיבורים האלה של השמחה והאמונה, אחי, אתה כלום. רבי נחמן בן פייגה זה מתנה הכי גדולה שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא. אדם שיש לו התבודדות, בחיים הוא לא יחטא. רמת עיניים לאבא. אם אתה תרים את העין השם, אתה פועל ישועות יותר מהמקובל יכול להיות הכי גדול, עם השמות הכי קשים שהוא יכול להפעיל. רבנו אמר בכל פעם שאני פותח את הפה, אני עולה להיכל שאף בריאה לא הייתה שמה מימות עולם ולא תהיה שמה עד ביאת משיח. אחי היקר, מי זה הרבי שלך? אתה עצוב? בשמיים צועקים לך בוז! בוז! יום הולדת, היום יום הולדת, יום הולדת לרבנו, יום הולדת, יום הולדת, יום הולדת לרבנו, יום הולדת, היום יום הולדת, יום הולדת לרבנו, יום הולדת, יום הולדת לרבנו. הוא התגלות של תפילה כמו שאמר ואני תפילה. הוא המרכבה לשכינה, הוא הקדושה, הוא החיות של כל העולם. על ידו עולים כל העבודות לשמיים. הצדיק, על ידו עולים כל העבודות לשמיים. על ידו כל ההתעוררות לתשובה. מתקרב לצדיק, הצדיק מראה לו
כמה הוא קרוב וכמה הוא רב. למה הוא עושה את זה? כדי שישתורק לאמת. להתפלל על זה. בלי שום ייאוש ועצבות. כי נדע אשר גם אותו קורא השם יתברך בי כי יקר הוא בעיני השם. על זה שאדם מתקרב לצדיק הזה, אחי היקרים, הוא מתחיל לדעת שהכל זה מהשם יתברך. רבנו הקדוש אמר דיבורים כאלה שהעולם קשה להם לסבול. הצדיקים הראשונים ראו אותנו, לא יכלו לעזור לנו. עד שבא ראש בית, נחל נובע, שהוא הרי תקן את הכל. כל אחד שיושב פה מאמין בצדיק, שזוכה להאמין בכוח שלו, אפשר להבין בצר לאן רבי נחמן יכול להביא כל אחד ואחד מאיתנו. 70 שנה אפשר לחיות בעולם הזה. זקן ופאות והכל. ואתם לא יודע שלא מאמין בכלל בשם. רק הייתה שמתקרב למשה רבנו. אז הוא רואה איפה הוא נמצא. אתם יודעים מה זה? מה זה רבי נחמן? אם אתה מקיים את הדבר בשביל שהצדיק אמר, זה כוח גדול מאוד. כי רבנו אמר שכל הנהגה והנהגה שאני מצווה לעשות היא סגולה ותיקון ומועיל על העבר ועל העתיד ולאחר הסתלקותו של האדם ולימות משיח ולעתיד לבוא. רבי נחמן יכול להביא בן אדם לתיקון עולם. רבי נחמן יוציא את הבן אדם מהעולם הזה צדיק גמור. רבי נחמן אמר יש לאל ידי לתקן כל אשר פגמתם, רק אל תזידו. רבי נחמן אמר אליי קרבו אנשים שאפילו השעון תחתיות לא מספיק להם. ועשיתי מהם צדיקים גמורים, עשיתי אותם. אחי היקר, מי זה הרבי שלך? באיזה ישיבה אתה לומד? מי זה הרב שלך? הרב שלי זה סבא דסבים. אתה עצוב? בשמיים צועקים לך בוז! בוז! יש לך רבי כזה? עצות כאלה? ירד לעולם ואתה עוד מתחכם בחוכמות? לפתוח, לא לפתוח, למסור את הנפש, לא זאת הנפש. רבי נתן אומר כל הבית שלי אדומן, סכינים אני צריכה על הבטן להגיע לצדיק הזה בכל יום, בכל שעה. אתה צריך לחיות את עצמך בזית. ומה בזית שיש לי רבי כזה? אחי היקרים, אנחנו צריכים להרחיב ברבי חזק.